מרגע שנוצר האדם, הוא נמצא אך ורק בידו של מי שעבר והיה העולם. גם לפני היצירה שלו, אני מדבר פה, אצלנו, בעולם הזה. מרגע שהוא הפך להיות מזרעון, להתחיל להתפתח, והוא פחות מגודל של ראש של סיכה, הוא כלום, עד שהוא מתפתח להיות עם ידיים, רגליים, ראש, גוף, איברים פנימיים. זה הכל בידו של מי שאמר והיה העולם. הקדוש ברוך הוא שומר על התינוק ברחם של אמא בצורה פילי פלאות. פילי פלאות. איך, באיזה חוכמה, באיזה... איזה ריפוד הקדוש ברוך הוא שם לתינוק בתוך הבטן שלי, מסלו זה השיליה. קבל מכה בבטן, הילד לא חש שום דבר. הילד יש לו הגנה מטורפת. והקדוש ברוך הוא כשמוציא אותו לאוויר העולם, כמו שאומרים חז"ל, נשמד סתם הפתוח ונפתח הסתום. הפה שלו היה סגור בבטן ואז הוא נפתח. הטבור היה פתוח והוא נסתם. ופתאום הילד הזה בוכה. ופתאום הוא מתחיל לנשום בכוחות עצמו בעולם הזה, מתחיל לאכול משהו שהוא לא ידע לפני כן לעשות. פילי פלאות. פילי פלאות. אנחנו בידו של הקדוש ברוך הוא כל הזמן. כל הזמן אדם צריך להרגיש ולחוש ולדעת שאני נמצא בידו של מי שאמר והיה עולם. אני בכוחי לא יכול לעשות שום דבר. אנשים חושבים אני אביא ילד, מאיפה יהיה לי כסף? ואנשים לא מבינים שכל ילד שבא הוא מביא את המזל שלו ואת הברכה שלו איתו. הגמרא אומרת למה נקרא שמו זכר? זה קר. בא זה וכיכרו בידו. הוא בא ומביא את הברכה איתו. תראו שהילד שנולד, איך אדם יכול להיות כזה סתום? אומרים חזן נפתח הסתום. אני רואה אנשים שלא נפתח הסתום, נשארו סתומים כל הזמן. הם יצאו מהבטן, נשארו סתומים גם אחר כך, דפו כל החיים שלו. תפתח את הראש שלך קצת, תגיד לי איך זה יכול להיות שלאישה יש חלב? לאישה יש חלב? לא. איך שנולד הילד באותו שנייה נהיה חלב? מאיפה? מי התקשרה לתנובה, לטרה, עם מי דיברה, עם מי סגרה דיל על חלב? איך זה הגיע? פילי פלאות. רבותיי, באותו רגע שהאישה יולדת יש נוזל במוח שמופרש ונותן פקודה שהצינורות של החלב יתחילו לעבוד. איך אדם יכול להיות כזה סתום ולא לראות את השם? עד לפני שהוא בא לא היה לו אוכל. כשהוא הגיע, ברור השם נתן אוכל, הנה יש. זה שאתה בחרת לקחת מטרנה, רמדיה, רמדה, כל הרמדים האלה, זה בעיה שלך. אבל תדע לך, הילד נולד עם אוכל. הילד נולד עם אוכל. והכי הכי מפליא, מה שאומר רבי מאיר בעל הנס, אומר רבי מאיר, תדע לך, דם נאחר ונעשה חלב. אישה שיולדת היא מסולקת דמים, אותו דם. שצריך להיות באישה הופך להיות חלב. דם זה דין, חלב זה רחמים. ילד בא לעולם הפך את הדין לחסד. תתפוס בשכל שלך, זה כמו מן. יורד לו מן מן השמיים להאכיל אותו. אתה לא קנית את זה, אתה לא הבאת את זה, האישה לא הביאה את זה. השם נתן את זה. ואין אחד רבותיי שיעמוד להסתכל על חסדיו של השם ולהגיד ברבו מעשיך אדוני כולם בחוכמה עשית מלא ארץ קנייניך. היי ברכי נפשי את אדוני, אדוני אלוהי גדלת מאוד, איזה גדולתו אין חקר, איזה עולם, איזה בריאה, איזה פלא, והאדם נשאר סתום. מי גידל אותך? מי גידל לך את הרגליים שיהיו סימטריות? תראו לך שכדרך רגל לך הייתה גודלת והשנייה הייתה נשארת. איך הייתה הולך? אחד קטנה ואחד גדולה. שתיהם בדיוק אותו גודל, אותו כף רגל, דרך הנעל אחד, דרך ה-38, אחד 44. דרך היית נראה? דרך האף שלך היה מחולק לחצי, פה חור גדול, פה חור קטן. אתם יודעים כמה עיוותים אני יכול למצוא לכם? אוזן אחת גדולה, אוזן אחת קטנה. דרך שהשיניים שלך, תראה איזה סדר מופתי יש בשיניים. הקדמיות, יש לך את החותכות, יש לך את הניבים, יש לך מאחור את התוכנות. תראו איזה סדר. תראו אצל הטורפים, זה לא ככה. הוא צריך לאכול בשר, יש לו שיניים לבשר. הוא צריך לאכול עשב, יש לו שיניים לעשב. אין לו שיניים שמתאימות לבשר. לכל בעל חיים יש את השיניים או את המערכת של הניבים או את המערכת של הלסת שיכולה לחתוך. תראו את הנשר, יש לו מקור שמתאים לתלוש בשר. הלשון של הנשר, רבותיי,
נשר, מי שלא יודע, נשר, הלשון שלו זה כמו נייר לטש. הוא לוקח בשר עם הלשון ככה, הוא מגרד אותו מעל העצם. תנסו לגרד בשר עם הלשון, תספרו לי מה יקרה לכם. מטורף! מי ברא אלה? הלו! ספר לי ידידי! מי נתן לו את הכוח הזה, שיהיה לו בדיוק מקור מתאים לזה, מקור מתאים לאגוזים, לטוקי הזה ולאום מקור מתאים? בוא נע! מי נתן את השיניים האלה? מי עשה? מי נתן לפיל את החדק הארוך כדי לקחת לכל ולהביא אל הפה שלו? תראו לצורך שהוא צריך להתכופף, הדבר הענק הזה. איך הפיל מתכופף לאכול? ריבונו של העולם. פיל הפלאות! איך אתה עומד ונשאר אדיש? איך אתה יכול לעמוד ולהישאר אדיש למראה כל הפלאות הללו שהקדוש ברוך הוא עשה בעולמו? תאר לעצמך שהניבים היו באים לך קדימה, שתי שפיצים פה. אתה יודע איך אתה היית נראה, ואיך היית אוכל בכלל? איך הכל כל כך מדויק, שיניים חלביות? מישהו שאל אותי, ומה, ושיניים בשריות, מה איתם? רש"י אומר, למה קוראים להם שיני חלב? בוא נשאל שאלה, למה תינוק לא נולד עם שיניים? אין נולד עם שיניים. אוי ואבוי, מסכנה אימא, היה עונק, היה נושך אותה. אז לא נתנו לו שיניים. אחר כך רוצים שיניים חלביות, למה? כי בעודו יונק הן גדלות. אז קוראים לזה חלב, בגלל שהוא עדיין יונק. היום בימינו תראה לי ילד שיונק שגצה לו שיניים. אני ענקתי עד גיל 3. עד גיל 3 אני ענקתי. אמא שלי, יש לי אחים שנענקו עד גיל 5. עד גיל 5 ינקו. היום 5 ימים היא לא מחזיקה. 5 ימים היא לא מחזיקה. אני לא יכולה, לא מסוגלת שהוא יעזור לי, שהוא יקום, שאני יקום, אתה תקום, תרחם ציון. בסדר. היום זה עולם אחר לגמרי. היום אל עזבו אותי מהיום, אני לא מדבר על היום. היום זה לא דוגמה. אבל רבותיי, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו כל כך מופלא. להראות לך שאתה לא קובע שום דבר. אני נותן לך את הפרנסה. הקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו לקחת צנצנת אחת ולמלא אותה מן. קח צנצנת אחת ותשים בתוכה מלוא העומר מן למשמרת לדורותיכם. למה? ירמיה הנביא הרים את צנצנת המן ואמר להם, אתם הדור ראו! תסתכלו! תראו מה הכיל הקדוש ברוך הוא את עבודכם במדבר. אז אתם סומכים על מעשה ידיכם? אני עשיתי? מה אתה עשית? מה האדם מסוגל כבר לעשות? אתה הבאת פרנסה? אתה יכול להביא פרנסה? אתה לא יכול להביא נשימה. אח שלי, נשימה אתה לא יכול להביא. האמן לי, נשימה. אחד כזה אתה לא יכול. אם השם לא נותן לך, אתה לא יכול. להרים את האצבע, את היד, אתה לא יכול. אתם יודעים, אני. מה זה אני הזה? אתם יודעים, פרשת שבוע שלנו, אנחנו נקרא, ועתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך, כי אם ליראה את אדוני אלוהיך. אומרים חז"ל, ועתה ישראל, אומרים בספרים, מה זה ועתה ישראל, מה השם לוקח שמעך? אתה יודע מה השם שואל ממך? מה? ואנחנו מה? זה מה שהשם רוצה ממך. תהיה ענב. אם יהיה לך מה? אז יהיה לך ליראה את השם אלוקיך. עקב ענבה, יראת השם. רבותיי לדעת, מי שיש לו ענבה יכול להיות יראת שמיים. אדם גאה, שרוח, לא יכול שתגיע יראת שמיים לליבו. אין אדם יותר שנאוי אצל הקדוש ברוך הוא יותר מתגאה. עליו נאמר, גבח עיניים ורחב לבב, אותו לא אוכל. אל תקרא אותו אלא איתו, אומר הקדוש ברוך הוא. אין אני ואו יכולים לדור בעולם אחד. דוחק רגלי השכינה. אני, מי אתה? אני עשיתי, אני בניתי, זה בעשר אצבעותיי. מי נתן לך אצבעות? יש מדרש שאומר, מי קדימני והשלם? מי קדימני והשלם? מה? כביכול אומר, כשכו לאדם, תגיד לי, אתה בא אליי בטענה שאני חייב לך? מי קדימה אני והשלם? תגיד לי, ריבונו של עולם, אני שמתי מזוזה בבית. מי נתן לך בית ששמת בו מזוזה? אם לא הייתם לך בית, לא יכולת לשים מזוזה. אני שמתי ציצית. מי נתן לך בגד שתשים בו ציצית? אני שמתי תפילין. מי נתן לך ראש? אתה יכול ללכת תפילין בלי ראש? לא. הלאה. אני עשיתי מילה לבן שלי. מי נתן לך בן שתעשה לו ברית מילה? מה? תן לי משהו אחד שאתה הקדמת אותי, ואני אשלם לך. בשביל זה כתוב בתהילים, דוד המלך אומר, הולך אדוני חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. מה? לא הבנתי. מחזור על הפסוק. הולך אדוני חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו.
אם אני משלם לאיש כמעשה, הוא זה חסד? אחד עבד אצלי בעבודה חודש, בסוף החודש הוא רוצה מזכורת, אני אומר לו, כך חסד, 5,000 שקל. Find a wood check. חסד, תגיד תודה שעבדתי את זה, זה מזכורת של 7 מגיע לי. אתה עוד עושה לי טובה? תכתוב גמח בחוץ וזהו. מה אתה מחלק כסף לחינם? אני עבדתי פה, שמרתי את העצמות שלי. באתי פה כל יום ב7 בבוקר, התרסקתי. מה אתה? עוד עשית לי חסד? הולך השם חסד, מה? שלא יש כמה עשהו? מגיע לו. זה החסד. זה מה החסד? יכול להגיד לך, מי קדימה אני והשלם? עשית? תראה לי! מי קדימה אני? בואי נמי נתן לך שאתה בא אליי ואתה עושה שבילי, אני... רגע אחת, מאיפה יש לך? רבותיי לדעת, ואתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל מאימך כי אם להירא מה ואנחנו מה? ענבה! התבטלות! בפרשת שבוע שלנו, התורה מזהירה! אתה תבוא לארץ ישראל, אתה תבנה בתים טובים וישבת, צונך ובקרך ירביון, בכסף וזהב ירבה לך מאוד, ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. רבותיי, זה אחד הדברים הכי נוראים הקיימים עלי אדמות, וזה אחד הדברים שהכי גורמים למחלוקות ושנאה. אין הגרוע יותר מן פעלי הגאווה. רבותיי, שזה כולנו. אל תנסה לחפש בראש שלך את מי אתה מכיר גאוותן. בוא נסתכל על עצמנו, כי אתה לא תקן את העולם. לתקן את העולם זה תקן את עצמנו. אם כל אחד היה מתקן את עצמו, הכל היה בסדר. כל הבעיה שאנחנו רוצים לתקן את העולם. אני ואתה נשנה את העולם. אוקיי. אחי, מכיר מלא שניסו לשנות את העולם, אפילו את עצמם לא תקנו. הפשט אולי בשיר אפשר להגיד ככה, אני ואתה נשנה את העולם, אם אני אתקן את עצמי, אתה את עצמך, אז אנחנו נוכל לשנות את העולם. אוקיי. אתה צריך ללמוד איזה עומק בשיר הזה, זה עמקות. כן, אבל זה האמת. לשנות את העולם זה לשנות את עצמך. וברגע שאתה מתגאה, אתה נהיה קודם כל שחצן. אתה נהיה בעל שחץ, בעל גאווה, בן אדם מרוחק, וכל אחד נראה בעיניך כקטן, ואתה מסתכל עליו מלמעלה למטה. הרמב"ן באיגרתו, שמע בני מוסר אביך אבל תדוש תורת אמך. תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת. תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת. רבותיי, אחד הדברים שגורמים לאדם כעס זה דיבור בקול. מי שמדבר בקול יכול להביא לידי כעס. תנסו לדבר בנחת ותנסו להתעצבן. אתה שומע, תראה, אני חושב. זה לא הולך, אני רוצה להתעצבן, אתה לא יכול, זה צריך לעלות טונים בשביל. אח שלי, תורים נמוכים. לא תכעס, לא תרווה ולא תחטא, לא תכעס ולא תחטא, לא תרווה זה לא תשתה יין, אל תהיה מסטול, שלא תגיע לידי חטא, לא תכעס ולא תחטא, למה ישבו את שתיהם ביחד? כי כעס ושכרות זה אותו דבר, שתיהם עושים את האדם משוגע, הוא לא חושב, כשאדם כועס הוא לא רואה בעיניים, כשאדם משתכר הוא גם לא רואה בעיניים, תלמד. שבשביל לחיות נכון, צריך להתבטל למי שאמר והיה העולם. למה אתה צריך להיות שקרן? אני. למה אתה עשית משהו? אתם יודעים, אחד מגדולי האדמו"רים אומר, שמעתי את זה מהרב בידרמן, השם ישמור אותו, הוא אומר, גדול הנהנה מיגיע כפיו, יותר מירא שמיים. מה זה יגיע כפיו? הגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. מה זה? הוא אומר, תראה, אתה לא אוכל עם כל היד, אתה אוכל רק עם כף היד, נכון? תגידו לי, אני מנסה למשוך לתוך היד שלי, אני יכול למשוך ליד יותר ממה שיש לקיבולת? מה אתה יכול להכניס לתוך היד שלך? מה אתה יכול לאסוף? יגיע כפיך, מה שיגיע לך לתוך כף היד, מהיד של השם, זה אשריך וטוב לך. שתדע שכל מה שנכנס לך ליד זה מעט השם. אבל אחד הבעיות הכי גדולות זה אדם חושב, אני עושה. שאתה תזכור שאתה לא עושה כלום. יש רק אחד שהוא עושה, עשה ויעשה לכל המעשים כולם, כלשונו של הרמב"ן. עושה, עשה ויעשה לכל המעשים כולם. הרמב"ן בהקדמתו לפרשת בו, כותב שאין לאדם חלק בתורת משה וישראל אם לא ידע שכל מעשינו הוא מקרנו, הכל בכל, מכל, כל זה הכל מעט השם ידבר. הכל מעט השם. אם מישהו פגע בך, הוא שליח רע. הוא שליח רע, אבל הוא היה צריך להגיע אליך, לא הוא, היה צריך להגיע אליך, בגלל העבירות שלך.
עכשיו, למה זה דווקא הוא? זה עוד חשבון של הקדוש ברוך הוא, איתו הוא יקבל עונש על זה. מגלגלים זכות על ידי זכאי, חובה על ידי חייב. יש פסוק בתורה, כי תבנה בית חדש, פרשת כי תצא, הוא מתקרבים אליה, ועשית מעקה לגגיך, כי ייפול הנופל, ועשית מעקה לגגיך, ולא תעשי מביתך, כי ילבים בביתך, כי ייפול הנופל ממנו. מה זה? מה זה כי ייפול הנופל? כי ייפול איש ממנו, כי ייפול אדם ממנו. מה זה ייפול הנופל? אומר רש"י, חז"ל. כי ייפול הנופל, ראוי הוא זה ליפול מששת ימי בראשית, כבר נכתב עליו שיפול. מי שזה כתוב הנופל, הוא עתיד ליפול, הוא כבר חייב ליפול. רק למה זה קרה אצלך? אין מגלגלין חובה אלי על ידי חייו, אתה לא בסדר שנפל אצלך, אל תגרום שאצלך זה יקרה. למה הקדוש ברוך הוא העניש את מצרים? בוא נשאל שאלה, למה מגיע למצרים עונש? הרי הם נתנו לנו עונש, או השם נתן לנו עונש? השם, הוא אמר את זה כבר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועל ואדום ועינו אותם 400 שנה. ואחרי כן ירצהו ברכוש גדול, וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי. אני לא מצליח להבין, ריבונו של עולם, זה, לזה אתה קורא יושר וצדק? אתה בעצמך אומר שהם יפלו ביד עם, ארץ לא להם, ארץ לא שלהם, ועבדו ואין אותם 400 שנה, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, בסדר, עד כאן אני מבין. וגם את הגוי אשר יעבודו דן אנוכי, על מה אתה דן את הגוי? אתה אמרת לגוי הזה לפגוע בבנים שלך, הם היו המקל שלך, מה אתה רוצה ממצרים? מה הם אשמים? למה אתה מטביע אותם ביד? תשובה. הקדוש ברוך הוא לא כתב, ידוע תדע כי גר יהיה צרך בארץ מצרים. כתוב בארץ מצרים? לא. כתוב ארץ לא להם. איזה ארץ? לא יודע. יש מכרז בשמיים. צריכים להשתעבד בעם ישראל. מי רוצה לקחת את המכרז הזה? מי זה האהבל הזה? באו מצרים, אנחנו. אני חסל אתכם בסוף, אל תדאגו. אתם יודעים, מי שלמד מסכת גיטין בתשעה באב, שבוע שעבר, למד קצת שמה על נירון קיסר, שהוא בא לירושלים, לכבוש את ירושלים, הוא לקח חץ וירה אותו לארבע רוחות השמיים. ירה למערב, החץ מסתובב, חוזר לכיוון ירושלים. ירה לתרום, ירד לצפון, איפה שהוא יורה, חוזר ירושלים. אמר, אני הבנתי. זה לא אנושי, זה לא הגיוני שאתה יורך חץ לשם, הוא הולך לשם. אמר, אני רואה שהשם רוצה להחריב את הבית שלו. אמר, שמע מינה, באי קודשה בריחו לחרוב ובטה, ובאו לכפור ידה באו גברה. הוא רוצה להחריב את הבית שלו, ומי יהיה? אני אקח את הפרויקט, אה? ובסוף הוא ינגב את הידיים שלו עליי, הוא יפרק לי את העצמות. למה אני חרבתי את הבית? אני לא פה. אזל, ערק והיגייר, ונפק מיני רבי מאיר בעל הנס. ברח והתגייר ויצא ממנו רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס יצא מנירון קיסר. רבי מאיר בעל הנס בן גרים, כמו שרבי עקיבא היה בן גרים. תסתכלו, הוא הבין. אמר, בואי נעמור לך כאן. יש מכרז. תדע לך ידידי, בשמיים לא הוחלט שאתה תעשה את זה. בשמיים לא אומרים לאדם לעשות דברים רעים. שמיים נגזר על מישהו, מי יעשה את זה? פלוני, אלמוני, מי שיחליט שיעשה, הוא יקבל את העונה שלו גם כן. כי ייפול הנופל ממנו, איי, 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 נורא והיום. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהכל בא מלמעלה. כל הסיבובים וכל הסיבות וכל העניינים וכל מה שקורה איתך וכל מה שהולך, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה. אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה, שאנשים לא מבינים מה זה נוקף. חושבים נוקף זה מקפל. לא, לא, נוקף, הגמרא אומרת, פוצע את האצבע. באת לכיסא בבית כנסת, עשית ככה, היה שם בורג בחוץ. איי! ירד לך דם. אומרת הגמרא מסכת ערכין דתווה ועמוד ב', דם ניקוף מרצה כדם עולה. אתה יודע מה זה? אם ניקף לך האצבע וירד דם, וכיוונת שזה לכפרת הבנות, הדם הזה שיצא זה כאילו יקרבת קורבן עולה. אבל זה רק אם הבנת. לדעת רבותיי, כשאתה מחזיק את עצמך כעין ואפס ליד מי שאמר והיה העולם. אתם יודעים, פעם האדמו"ר רבי זלמן מלאדי, רבי שניאור זלמן מלאדי, זה שכתב את ספר התניא, הענק שבענקים הזה, שהיה תלמידו של המגיד ממזריץ', הוא בא פעם לבית של המגיד ממזריץ' על אבא שלו ודפק בדלת. אומר לו, הרי במי שם? אומר, אני. מי שם? אומר, אני.
תכנס. הרבי אמר לו, תיגש למקום פלוני, מחר תתפלל שם שחרית. תתפלל שם שחרית. הרבי אומר, הוא עושה. הוא הגיע לשם, הוא הלך להתפלל שם שחרית, הגאון רבי זשנר זלמן מלאדי, בעל שולחן ערוך הרב, בעל התניה, התפלל שחרית באותו בית כנסת, ומסיימים את התפילה, ורואים שנגנב שם איזה חפץ. מי היה שם הכי מוזר? מי חדש באזור? הוא. אמרו לו, אתה גנב. להגיד לרבי שניאור זלמן גנב, זה הזיה. אני לא גנבתי, זה אתה, זה לא אני, זה אתה, זה לא אני. ביישו אותו, ביזו אותו, גרשו אותו בבושה נוראה. הגיע לבית של האדמו"ר ממזריץ', הרבי ממזריץ', אמרו לו, רבי, ביזו אותי, אני לא עוול בכפי. אמרו לו, תגיד לי, איזה מילה חזרת שם עליה הרבה פעמים? אמרתי להם, זה לא אני, זה לא אני. מה שדפק בדלת פה, אמרת, אני, אני, אני. שם אמרת, זה לא אני, זה לא אני. תלמד, זה לא אני. לא אני! אין אני! מה אתה אומר לי, אני? אני! מי אתה? אני השם אלוהיכם! יש אחד שקוראים לו אני. אתה? מי אתה? ספר לי. קרוץ חומר שעשוי מאפר, בובה על חוטים, ואתה, אני! מי אתה? מה אתה כבר מסוגל לעשות? מה אתה מסוגל... אני עשיתי, אני בניתי, אני פה, ואני, ואני, ואני. פעם עשו מחקר, מה המילה שהאדם אומר הכי הרבה בחיים שלו, זה המילה אני. אני, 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 כמו טוקי. מה יש לך, מה, מי אתה? ואנחנו, מה אומר משה רבנו? רבותיי, אם אדם יזכור את היסוד הזה, שאני לא מסוגל לעשות כלום, גם בתורה, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. אם יש לך דעת, זה מהשם. יש לך דיבור. תראי, אני עומד עכשיו לדבר לפניכם, אולי אני אתגאה. אללה, אני מרצה, חברים, חבל לכם על הזמן. פצצות. שנייה, שנייה, שנייה. בוא נחשוב. אומר רבנו בחיי. לאדם מרחי לב ומאשם מענה לשון. זוכרים את זה? לאדם מרחי לב. אנחנו רואים את זה בראש שנה. אוכיל הליל, אכלה פניו, שאלה ממנו מענה לשון. שיר בקהלם, השיר הוא זו. אבי הרננות בעד מפעליו. לאדם מערכי לב ומאדוני מענה לשון. פירוש מילולי. אומר רבנו בחיי, אם יש לאדם מענה לשון, זה רק מהשם. אתה יודע לדבר? זה השם נתן לך. מה אתה מתגאה? אני אשאל אתכם שאלה, אבל אני תמיד אוהב לתת את הדוגמה הזאת. אתם רואים את המיקרופון? הנה הוא מולי. ואני מדבר ואתם שומעים אותי דרך המיקרופון. נכון? הראו על עצמכם רבותה, אחרי השיעור, אני מסיים את השיעור, פתאום תורים את המיקרופון נשלף מפה, אופה. חבר'ה, איך היה השיעור שלי? יבח, יש רק, רצה לתת השיעור? מי אתה בכלל? לא שמעתם שאני. זה יותר מבדיחה. אם אני מדבר, רבותיי, מאיפה הכוח הזה מגיע? הרי רוח ממללה שיש באדם זה החלק הכי נכבד שיש באדם, וההבדל בינו לבין בהמה, והיא אדם לנפש חיה לרוח ממללה. אין בעל חיים מדבר בבריאה, ודיברנו על זה כבר הרבה פעמים. טוקי מדבר, טוקי לא מדבר, טוקי חקיין. יכול לנהל שיחה עם טוקי, מה שלומך? וואלה, ברוך השם, בסדר, פצצות. מה קורה? לא יודע, נראה. אתה בא אליי היום, שתי קפה? לא, לא, אין לי זמן, יש לי הרבה עסקים. יש דבר כזה? אולי טוקי גלגול של בלעם. אין טוקי כזה. טוקי לא מדבר, טוקי חקיין, אין בעל חיים שיכול לדבר, אין, לא היה ולא יהיה. כי והיה האדם לנפש חיה לרוח ממללה, מה שנקרא, מאן דנפח מדילי נפח, מי שנפח בנו, הוא נפח משלו, כמו שאדם נופח בבלון, אומר בעל התניא, חלק מתוכיות שלי בתוך הבלון, כך שבקשב הוא ויפח באפיו נשמת חיים, הוא הכניס לתוכי נשמה גדולה שהיא חלק אלוה ממעל. אז הדיבור שלי זה מהחלק אלוה ממעל, בחלק הנכבד. אז מי מדבר עכשיו? אני הוא הקדוש ברוך הוא? זהו! אז אני יכול לבוא ולהגיד, אני דיברתי, אני אמרתי, אני חשבתי, אני. לא בלימוד תורה רבותיי, ולא בעניינים של העולם הזה, ולא בקנייני העולם הבא, כלום. הכל מאיתו יתברך.
כשאדם יכניס לראש שלו רבותיי את הנתון הזה, השם אמר לו כלל, מישהו כלל זה השם אמר לו כלל, מישהו פגע זה השם אמר לו פגע, אם מישהו לקח זה השם אמר לו תיקח, הכל מנוהל ביתו, בידיו של הבורא יתברך, והוא רוקם את כל מה שנעשה כאן בעולם הזה. אין מקרה בעולם, מקרה אותיות השם רקם, או מקרה אותיות רק מהשם, לא משנה איך שלא תסובב את זה. רבותיי, מקרה זה קרי, זה טומאה, זה טיפשות לחשוב שיש מקרים בעולם. מי שיחשוב שיש תינוק בבטן של אמא שלו במקרה, יש לו גם שכל במקרה. זה בן אדם לא נורמלי. מי שיחשוב שעצם זה שיש לו אישה והוא נמצא עם אישה ויש לו ילד, הוא גם מדומיין, כי מפתח של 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 חיה, מפתח של יולדת נמצא בידו של השם, של אנשים שהוא חי עם אשתו 30-40 שנה ואין לו ילדים. אז מי נותן את הילד? נכון, אתה לקחת אישה, אתה עשית את המעשה, הכל בסדר, אבל הוא יחליט אם יהיה או לא יהיה. אם הילד שלך יהיה בריא או חלילה להפך, אם הוא ישרוד את 9 חודשים בבטן או חלילה בר מינן ייפול באמצע, מי נתן לך ילד? מי נתן לו שיהיה בריא? מי נתן שיהיה מושלם בעבריו? אולי בריא, אבל בר מינן אחד יצא בלי כף יד. איזה צער! בלי יד שלמה בר מינן, בלי רגל, או רגל עקומה, או רגל עקופה, או לא יודע מה, או יש לו גיבנת, או דק, או תבלול בעינו. תגיד לי אתה, כמה הודעה צריך כלפי מעלה? ואדם בא, אללה נולד לרחוק בן. אבל שיחקת אותה אחי. מה הוא שיחק אותה בדיוק? לא הבנתי. מה הוא לקח ויצר אותו בחרת? מה הוא יצר אותו אפר מן האדמה ונפח באפיו נשמת חיים? אתה אפילו לא מבין איך זה עובד בחיים שלך. מישהו יכול להבין מה זה רחם של אישה? מישהו יכול להבין מה שנעשה בתוכו, איזה פלאים, המכונה שמייצרת חיים. מטורף! אכבר! נמצא עם האכברה או שאני יודע כפר אכברה, אני עושה, אתה רואה שם. כמו האכברים הם מתרבים גם כן, אכברה. כמה גורים הם ממליטים, אה? מטורף! כמה הם ממליטים? השתבר שמו לעד פלא פלאות, כמה דג משריץ! מה הולך שם בתוך המערכת הזאת, מתוך ביצה? עודי ביצה של תרנגולת 21 יום. לא פחות ולא יותר, 21 יום בקיעת הביצה. שמים ביצה, האם הדוגרת חום מדויק. היא יושבת, מי לימד אותה שצריך לשבת על ביצה? באיזה אוניברסיטה הלכה אתר הנגולה? פק, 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 פק. מי לימד אותה לעשות את זה? תספרו נה לי, ידידה, אני באמת רוצה לדעת פעם אחת איך זה עובד. ויש בבטן של אתר הנגולה, את הגמרא מסכת ביצה, אשכול של ביצים. אשכול זה אומר ככה, למעלה באשכול יש ביצה כזו קטנה, אחריה יותר גדולה, יותר למטה יותר גדולה, יותר למטה יותר, יותר גדולה, ולמטה הכי... מסכול, משך 21 הימים. זה יופי. שמה כשאנחנו בפנים את האפרוח, אבל נתן לו גם אוכל 21 יום. רק איך הוא נשום? הביצה סגורה. ביצה היא חלולה. יש שאלה בהלכה שנשאלה לרבנו הרשב"א. האם ביצה שבישלו אותה בתוך סיר של חמין? אפשר לאכול אותה ביצה שבישלה בסיר של חמין עם בשר. האם אפשר לאכול אותה עם חלב או לא? הביצה סגורה. אומר הרשב"א, הביצה הזאת בשרית לחלוטין. ולמה? אומר, תעשה בדיקה. קח ביצה קשה, תבשל אותה בתוך סיר, עם צבע, בסדר? צבע אדום, צבע ירוק, איזה צבע שאתה רוצה. תמתין, תפתח את הביצה, תקלף אותה, תראה הביצה בצבע ירוק, אדום, כחול, איזה צבע שמת במים. איך חדר הצבע פנימה? כי הביצה היא חלולה. וזה פשוט. כי אם היא הייתה אטומה, אתה אפרוח היה מת בפנים. הוא נושם בפנים, ידידי. כשמגיע יום 21, אתה אפרוח דופק על הביצה. בוקר טוב עולם. מה שלום כולם? אני יוצא מן הביצה. בוקר טוב. אפרוח! חיים! פום! הוא נהיה תרנגול! פעם תרנגול לקח לו 4 חודשים. היום בשבועיים, מסכן, נתנו לו תרופות, מסכן, נהיה מוטציה יוצא לך אתה. ראית, עוד מעט שלא יעשו ילד, יביאו ילד לעולם, יתנו לו תרופות, תראו אותו אחרי שבועיים הולך לאוניברסיטה. העולם שלנו היום זה אין היגיון בכלום. לא מובן. אבל תסתכלו מה שהולך כאן, רבותיי. אתה הבאת חיים, אתה יכול להביא חיים, אתה יכול להביא בריאות, אתה יכול... מה אתה יכול להביא? ספר לי. אתה יכול להביא קרציות וקינים, זה מה שאתה יכול להביא. אנחנו לא יכולים להביא כלום.
וזכרת את אדוני אלוהיך כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיים. רבותיי, נזכור כל הזמן, ישמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך, לא יהיה בך אל זר. אומר אדון מקודש שהקדוש בכל לא יהיה זר אצלך, תזכור אותו כל הזמן. ואתה, מי שזכור תמיד את השם, תמיד הוא יהיה ענב. אתם יודעים למה? כי יש לו אמונה. אם יש לו אמונה, אז זוכר שהשם מעליו. אם השם מעליי, אז איך אני יכול לפתוח את הפה בכלל? ואשיב לשם כל תגמולוי עליי, אומר דוד המלך. כל הגמול שלו עליי. אוכל ממנו, נשימה ממנו, הליכה ממנו, הזזת ידיים ממנו. לך ידיי, לך רגליי. אתה צריך את זה ביום כיפור. הבעיה היא שמוצא כיפור, אתה שכחת את זה כבר. לך ידיי, לך רגליי, ידידי. הרגליים שאתה הולך זה הוא. הידיים זזות זה הוא, הפה מדבר זה הוא. בילופינו מלא שירה קיים. ולשוננו רינה כאמון גלב, וזאתנו שבח כמרחבי רקיע, בינינו מירות כשמש, ורדינו פרוסות. אין, אנחנו מספיקים להודות על אחת, על אחת, על אחת, על אחת, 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 רבותיי, מכל החיים, על אחת, מאלף אלפי אלפים, מאלף אלפי אלפים זה מיליונים, אלף אלפים זה מיליונים, אלף אלפי אלפים, אחד ממיליוני מיליוני טובות שהשם עושה לנו, אתה לא תהיה מסוגל להודות. פיל המנה שרק קיים, כמרחבי גלב, לא מספיק אפילו להודות על אחת. כל שכן שהפה שלנו לא גלב ולא מלב, אנחנו לא מודים אפילו על איקס, על, על, על פיפס ממה שאנחנו מקבלים. האם אנחנו רבותיי מודעים למציאות שלנו? האם כל אחד חש בטובותיו וחסדיו של הקדוש ברוך הוא כל יום שיצאת מן הבית? זוהר הקדוש אומר, הזוהר כשאתה יוצא מהבית שים יד על המזוזה ותדבר עם השם ותבקש ממנו שתזכה לחזור הביתה בשלום. אומר הזוהר הקדוש, כדנפיק איניש מבטה, כדנפיק כשיוצא האדם מביתו, לידע יטוב לביתי אילה. הוא לא יודע אם הוא יחזור הביתה או לא. יצאת אח שלי, השם יעזור שתזכה גם לחזור. נוסעים בכביש, טבעי, חוזרים הביתה, מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו, בואו לפן שערה בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לא חסום אדוני אותו. שכאלה אומרים, הודו לו. רק הודו שלו, ושין לא שלו. הודו לו, מה זה הודו לו? בבוקר, מתי מתחילים הודו? שנגיע לסין. הודו, שעוואדה הודו. מה זה, תרנגולים? תרנגול הודו? הודו! רבותיי, אני שואל, אמרת מזמור לתודה שהגעת הביתה? אין לך מושג כמה אני שימה איתך בדרך. כמה פעמים יכלת לנסות תאונה? איי, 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 נסעתי השבוע לצפון, ונתקעתי בפקק, ואני לא זז. וכשאתה מגיע, אתה רואה את התאונה שהייתה, ליבך מתחמץ בקרבך, רבותיי, מכוניות קטושות על הכביש. פחד, אמבולנסי, מי מלא? זה בן אדם כמוני וכמוך, שלפני שנייה נסע פה בשיא, אפשנתי, שמע מוזיקה, פום, חיים שלו השתנו בשנייה, פום. בר מינן זה נהרג, זה פה, זה, שנייה אחת, כל החיים תקרו. אתה הגעת הביתה שלם. תרקוד אח שלי. תודה! למה אף אחד לא מבין את זה? למה צריך חס ושלום לקבל פצצה כדי לדעת להודות על, מה, על הטוב שיש? לא הבנתי. אנחנו עקומים קצת בשכל, זה נכון. אבל אם נשב בשיעור תורה ונכניס את זה לראש שלנו ונבין שכל כך טוב השם השתבח שמו לעד, הוא היטיב לנו, הוא מיטיב לנו, הוא יטיב לנו, הוא גמלנו, הוא גומלנו, הוא יגמלנו לעד, חן וחסד ואחרים ירבצה בכל טוב, כמה אתה טוב, הטוב והמיטיב. חז"ל אומרים מה זה הטוב והמיטיב, הטוב לטובים והמיטיב גם לרעים. אדם בא לבית הכנסת, עשה את הנסיעה של 72 דקות, גם נסיעה של הלוך וחזור מצטרפת, 32 דקות, 31 דקות הלוך, 31 חזור, לא שיהיה פקק בדרך ואתה אומר לי 32 דקות, זה הדרך. צריך בשבת ללכת לבית הכנסת ובערך הגומל ליד ספר תורה, כן, ליד עשרה, לא חייב ספר תורה מן הדין, והגמרא אומרת לראשית זה מהפסוק, וירוממו בקהלהם, בקהלהם, קהל, אין קהל פחות מעשרה. ובמושב זקנים יעללו, צריך זקנים, זקנים זה שתיים, תרי מיניו רבנן, שתיים יהיו תלמידי חכמים בתוך העשר, זה לך תחילה. לברך אותו אומר מרן, לך תחילה תוך ג' ימים, מיום שזה קרה, לא יש כאלה מחכים עד שבת, זה לא נכון. לך תחילה תוך ג' ימים, לא הצלחת עד שבת, לא הצלחת, אומר מרן, אין לזה זמן בכלל, גם אחרי שלוש שנים, ארבע שנים מזכרת, צריך לברך. מה נוסח הברכה? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם. הגומל לחייבים טובות שגמלני קולטו. פעם שמעתי מישהו מברך, הגומל לחייבים טובים.
הוא לא מבין מה הוא אומר. מי שהיה מבין מה הוא אומר, אז הגומל לחייבים, פירושו של דבר, השם תברך גומל טובות למי? לאנשים חייבים, לאנשים שיש להם חובות אצלם, יש להם עבירות, ובכל זאת הוא עושה להם טובות. אז איך זה חייבים טובים? רשעים טובים. לא יודע, אני לא מצאתי רשעים טובים, זה משהו מוזר, אבל בסדר. צריך להבין מה אני אומר. הגובל לחייבים, אבל פי שאני לא מגיע לי, ואתה עשית לי טובה, שגמלה לי כל טוב. הציבור מברך אותך. האל שגמלך כל טוב, יגמלך כל טוב, סלע. צריך לענות אחריהם, כן, יהי רצון. הם ברכו אותך, תענה. כמובן שהם צריכים לענות תאמן על הברכה שלך, ואחרי זה לומר, שכאלה לא אני מאמן. מי שמרח כתוב, מה אני מאמן, הלו. יש כאלה, הפלא יועץ, כמדומני כותב. עכשיו היינו בתשעה באב. אומר, למה לא בא משיח? למה לא בא בית המקדש? מאחד הסיבות, המחזיר שכינתו לציון, מודים עליך מולך. תענה אמן. תענה אמן, המחזיר שכינתו לציון. אומר, מרוב שלא אני מאמן על זה, ויש אנשים ישר אומרים מודים, אין אמן על הברכה הזאת, חסרה מכוח. אמן, מודים עליך מולך. הלו. הגומל לחייבים טובות שגמלני כל טוב. איי, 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 אתה חייב, לא מגיע לך. רבותיי, לא מגיע לנו שום דבר. אזן את העולם כולו בטובו, בחן, בחסד. מורה עולם זן את העולם בחסד. חסד זה לא מגיע לאף אחד כלום, והוא זן את העולם בחסד. הכל חסד אל כל היום, הכל חסדים וטובות אינסופיות של מי שאמר והיה העולם. כמה אנחנו חייבים לקדוש ברוך הוא, אי אפשר לספור, חדל לספור, כי אין מספר יותר מהחול שיש בעולם, יותר מהמים, כמויות של הטיפות המים שיש בים ובכל החול שיש בעולם, ומכל הגלגלים שבלמעלה, מה שלא תספור רבותיי זה לא יגיע. כדי להודות למי שאמר והיה העולם. ועם כל זה רבותיי, לא די שלא תגיד תודה, אלא גם תבוא תגיד אני עשיתי. זה כבר חוצפה למעלה מכל היגיון. איך אתה לוקח קרדיט לעצמך, משהו שאין לך אליו שום קשר? אתם יודעים, פעם היה זה יהודי אחד, היה יושב לומד תורה, ונעשה כבעיין המתגבר, באמת נהיה תלמיד חכם, היה יושב לומד יום ולילה, לא פסיק פומי מגירסה, ומתנהג בקדושה ופרישות, ומה לא. אבא שלו הלך אצל אחד מגדולי האדמו"רים, לא זוכר מי זה היה, אחד מגדולי האדמו"רים, והוא היה אומר לבן שלו הזה, שהוא היה צדיק כזה קדוש ופרוש, ותלמיד חכם גדול, ולא פסיק פומי מגירסה, אמר לו, תבוא איתי לרבה. הרבי הזה יודע, מה הוא יודע מה שאני לא יודע? הרבי, כל אחד נהיה לי אדמו. אבל אתה תדבר ככה טיפש, אתה למדת קצת תורה, עלה לך דם למוח שלך, תרגע, בסדר. עוד פעם בוא איתי, בוא איתי, בוא איתי, בוא איתי, בוא איתי, שיגע אותם, אתה יודע מה, פעם אחת הנה, בוא איתך ואני אראה לך שאין בו ממש. שם ירחם. בא עם אבא שלו, מתפללים עם הרבי, עם האדמו. הרבי לא יודע כלום, אבא זה לא אמר לו שיש לו בן, לא אמר לו מביא אותו, לא אמר כלום. כולם ניגשים להגיד גיצ'אבס, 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 שבת שלום. הרב היהודי הזה מגיע, גיצ'אבס, הבן שלו מגיע אליו, הרב מסתכל בתוך העיניים, מה אמר השם? מה אמר השם? הוא אמר מלא דברים האלה, לא יודע, גיצ'אבס, בבוקר, סיים תפילת מוסף, גיצ'אבס, גיצ'אבס, מה אמר השם? מנוע של העולם, מה אמר השם? הוא רוצה את זה. אני רואה שהם גם לא נורמליים האדמו"רים. בסדר? מגיע איזה מנחה, מה אמר השם? וואו וואו וואו. מה אמר השם? מה הוא רוצה ממני? איפה לא יודע מה אמר? הוא אומר מלא דברים. אז הוא אמר, מה אמר? אמר בראשית, ברא אלוקים. מה לא הוא אמר? מה כל התורה הוא אמר? היי, בסעודה השלישית שואל אותו הרב, מה אמר השם? אומר לו, רבי, אני לא מבין מה אתה אומר. אמר השם. אמר דברי דברים. אומר לו, אני אגיד לך מה אמר השם. אומר הקדוש ברוך הוא, כותב בתורה שלו ככה, אם יסתר איש במסתרים ואני לא אראנו נאום השם. אומר, בוא תגיד לי מה הפשט בפסוק הזה. אני אגיד לך פה שני פשטים, בוא תראה איזה יופי. אומר לו, אם יסתר איש במסתרים, תראו מה זה, אומר לו את כל מה שקורה איתו. אדם הולך ומסתתר במסתרים ולומד תורה בשקיקה, לומד בעמל, לומד בחשק, לומד, לומד, מתמלא בתורה ובשקט ובסתר, יסתר איש במסתרים. ואני, ואחרי שהוא לומד תורה, אני, אני, אני,
לא הראינו נאום השם, אני לא רואה אותו. אבל תדע לך, אם מסתר איש ממסתרים ואני לא, שם את הפסיק אחרי הלא. הראינו נאום השם. אחד כזה אני רואה אותו. זה, הוא הבין את עצמו. הוא הרגיש מסתתר במסתרים ואני, זה לא הראינו נאום השם. הוא אומר לו, תדע לך, השם לא רואה אותך בכלל. הוא לא יודע מי אתה. כדאי לך לעשות איתו היכרות, כי הוא עוד לא הכיר אותך. זהו, זה כבר נהיה חסיד של הרבי הזה. זהו, הוא התחיל להבין את המוח שלו. אתה למדת תורה, אבל אתה גאוותן. ולרשע אמר אלוהים עליך לספר חוקי ותשא וריתי לפיך. אדם שגאוותן הוא מרחוק מהשם, והתורה שלו, השם יצילנו, איך היא נראית. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אין על מה להתגאות. אין על מה להתגאות. אם אדם מתגאה בתורה, מסיר שפה לנאמנים וטעם זקנים, ייקח אומר התנא באבות. מה אתה מרגיש מעצמך? אדם אומר, אני יודע. אוקיי, מה אתה יודע? בוא אני אשים אותך עכשיו ליד תלמיד חכם אחד שבדור. לא נלך עד הרב עובדיה, שמה בכלל תמות. אני אקח אחד, ככה שיודע. אתה פתאום מבין שאתה לא מבין. מה אני לא, רבותיי, זה לא נתפס בשכל אנוש. אם הגמרא מספרת על רבי מאיר בעל הנס שבני דורו לא הבינו אותו מרוב גדולתו של רבי מאיר וכל בני דורו היו לא מצליחים לגשת לדעתו, היה יכול לתת 150 טעמים להתיר את השרץ. תורה אומרת שרץ אסור, תן לך 150 ראיות שזה מותר. ולא באמת שזה מותר, הוא אומר לך בסוף זה אסור. ותראה המוח של רבי מאיר, אי אפשר לתאר. רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, אומר, אני, שאני חכם יותר מהחברים שלי, זה בגלל שישבתי בשיעור לפני רבי מאיר בעל הנס וראיתי אותו מאחוריו. את העורף שלו, ישבתי מאחורה. אם הייתי יושב ורואה את הפנים שלו, והיו עיניך רואות את מאורך, הייתי כמה וכמה יותר חכם. מי זה רבי מאיר בעל הנס? והגמרא אומרת, ראשונים ליבם כאולם, ואחרונים ליבם כפתחו של היכל. האולם רוחבו 20 אמה, והיכל 10. חצי. אתם יודעים מה גמרא ממשיכה בסוף ואומרת? וענן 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 וענן, עד שהגמרא מגיעה ואומרת וענן, איפה אנחנו? הם ליבם פתוח כאולם, אנחנו כמחד צדקית. מי זה אנחנו? הם רואים, מחד צדקית, אומר רש"י, מחד דקה שתופרים בבגדים, זה החור שלנו. כמה מחתים אתם מכניסים בפתחו של אולם ב-10 אמות, 5 מטר? כמה מחתים נכנס שם? 10 מיליון, 100 מיליון. כמה נכנס בפתחו של היכל, בפתחו של אולם, שזה 20 ממש, שזה 10 מטר? בזה הם מוראים. איפה המוח שלנו? הוא לא עושה חור בכלל. אם שלהם מחה צדקית, אז איפה שלנו? אין לנו מוח. יש לנו ג'לי. אתה בא ואומר, אני! מסתכל לך הבא, הוא אומר, מי זה האבא לזה? מי אתה? מה אתה חושב שאתה יודע? אבל אני לא מצליח להבין איך אפשר להתגאות. מה אנחנו כבר יודעים? זה, אתם יודעים מה? זה כבר לא ענווה. זו אמת. זה ענווה. אחד עני מרוד, הוא אומר, תשמע, אני לא יודע, אני קשה לי לא להתגאות. פגר. כאילו מה, מילא, אחד יש לו על מה, אבל אתה... קשה לי לא להתגאות. אתה נראה. פצעים, יש לך. בעבועות יש לך, אדמת יש לך, חוער כמו הלילה, אין משהו אחד טוב בך, וואלה אני אומר לך קשה לי לא להתגאות. כאילו מילא היה לך משהו, אבל אין לך כלום. כאילו על מה תתגאה? על מה? רבותיי, אנחנו באים, אני להתגאות על מה? מילא עלינו במה? אתם יודעים, הרב שטיינמן עליו השלום, בא אליו מישהו, תראו איזה הסתכלות היה להם. אמר לו, כבוד הרב, יש לי שאלה. אמר לו, כן. לא, לא, הרב, אני רוצה לקנות אוטו חדש. אמר לו, נו, אז תקנה. אבל אני מפחד. מה אתה מפחד? אמר לו, מעין הרע, שיעשו לעין הרע. עין הרע? אמר לו, תגיד לי, אתה יודע ש"ס? הוא אמר לו, לא. אתה יודע, אתה שולחן נור בעל פה? אמר לו, לא. אז על מה אפשר לתת לך עין הרע? הוא לא הבין, כאילו, אוטו! על זה העין הרע. לא, תקנה, תקנה. על אוטו העין הרע. אילה, אתה יודע שהעין הרע. יש לך אוטו? נו, נטע בעל הגולה, בעל הגלה. יש
שמעתס, תקנה, תקנה. מתגאים, על מה אתה מתגאה? יש לך משהו על מה? יש לך איזה בסיס? מתגאה, על מה שתגאות? ספרו נה לידידיי, אדם שיסתכל על עצמו ויראה מי הוא, על מה תתגאה? בואו נסתכל על עצמנו רק רגע. אתה רוצה רק רגע להיגאל? בואו ניגאל קצת. אתה נכנס לשירותים חוץ מכבוד המקום, אה? אתה שמת לב פעם מה יוצא ממך? לא נעים, אה? אוקיי, מה יוצא לך מהאף? גם לא נעים. מהאוזניים? השם יעזור. מהגרון? ירחם, השם ישמור ויציל. עכשיו ספר לי עוד, זהה? מה יוצא לך מהחורים? מה זה, תראה איך הוא בריח. אח שלי, תמיד הוא בשמש, תעמוד לידו, אחר כך נדבר איתך. הוא ריח של בצל, ריח של שום. אל תשאל, כל 10 מכות מצרים, דן, צפרדע, עקינים. ספר לי, ידידי, על מה אתה מתגאה? מה יוצא לך מהעיניים? תראו לי מקום אחד בגוף, רבותיי, שיוצא משהו שהוא... אני כבר לא צריך לדבר על הרגליים, על האקזמה, על... אני לא באתי באמת להגיע לכאלה רמות, כן? אבל אני רוצה, באמת, כאילו, מי אתה? על מה אני, על מי אני, מה אני ומה חיי? אפר אני בחיי קל וחומר במיטתי. כלום! דם. אדם ראשי תופות אומרת הגמרא, אפר דם מרה. זה מה שאתה מורכב עכשיו. בליל של כמה דברים, מים, עם חול, והנה הבובה הולכת. והבובה קמה על יוצרה, אתה יודע מי אני? המלאכים מסתכלים, אומרים, בואו שם, מי זה המטומטם הזה שם למטה? הגמרא אומרת, מסכת חולין, רש"י הביא את זה בפרשה קודמת. שם כתוב, בפרשה קודמת ראינו בפרשת ואתחנן, לא מרובכם מכל העמים חשק אדוני בכם כי אתם המעט מכל העמים. שואלים חזל, מה זה חידוש שאנחנו לא רבים מכל העמים? ודאי שלא. אומרים חזל, לא מרובכם, פירושו של דבר שאתם לא מרבים עצמכם לפניי. אני נותן לכם גדולה ואתם לא מגדלים את עצמכם ואומרים אני. כי אתם המעט מכל העמים. אתם ממעיטים עצמכם לפניי. שימו לב ללשון רבותיי, כמה היא מתוקה ומזעזעת, מפחידה. תראו איזה מילים של הבורא. אמר הקדוש ברוך הוא, בניי, חושקני בכם. אתם יודעים איזה מילים? אני חושק בכם. למה? לפי שאתם ממעיטים עצמכם לפניי. תראו כמה השם אוהב את הענבים. לפי שאתם ממעיטים עצמכם לפניי. נתתי גדולה לאברהם, אמר ואנוכי עפר ואפר. נתתי גדולה למשה ואהרון, אמרו ואנחנו מה? נתתי גדולה לדוד, אמר ואנוכי תולעת ולא איש חרפת אדם ובזויעם. רבותיי, להגיד תולעת זה לא בעיה. מה אני תולעת אחי, אני כלום. תנסה לדרוך לתולעת הזאת על הרגל, תראה איזה ביס אתה מקבל. תנסה להציק לו, תראה מה יקרה. להגיד תולעת זה לא, זה לחיות תולעת. דוד המלך חי בצורה הזאת, שהוא לא היה מפשיב חורפו דבר, שמי שחרף אותו אמר והשם אמר לו כלל, שהיה לו הזדמנות להרוג אותו בדין שהוא מלך, הוא לא הרג את שמעי בן גרה. דוד המלך יודע להבליג, חותנו שאול המלך רודף עליו להרוגו, היה לו 3 פעמים הזדמנות להרוג אותו ואמר חלילה לי מלגוע במשיח השם. אי אפשר לתאר רבותיי, מי זה דוד המלך? זה אי אפשר לתאר בשכל. ואנוכי תולעת ולא איש חרפת אדם ובזוי עם. ברור עולם נותן גדולה לצדיקים, תמך ממיתים עצמם לפניו. אמרנו, אני אמרתי אדם אתם, אדם ראשי תיבות אברהם, דוד, משה, אתם ראשי תיבות אפר תולעת מה? שלמות. אבל נתתי גדולה לנבוכדנצר, החמור הזה, הוא היה יותר נמוך מהסטנדר הזה. אמה, כולו אמה, אמה. רבותיי, אמר אלה על במותי אב אדמה לעליון, הוא מרגיש אלוהים. נתתי גדולה לחירם מלך צור, אמר מושב אלוהים ישבתי. נתתי גדולה לפרעו, מה אמר? לי יאורי ואני עשיתיני, הפך עצמו אלוה. תראה את ההבדל, גוי מקבל קצת כבוד, תראה מה זה, הוא מרגיש בעל הבית על העולם. תראה את הבנים שלי, במה השם חושק? באנשים שממעיטים עצמם. ואנחנו מה? ואנוכי תולעת ואפר ואפר, ואפר. תולעת ולא איש חרפת אדם ובזויים. באותה זו גדולת האדם. אומר הזוהר הקדוש, מאן דהיהו זעיר, איהו רב. מאן דהיהו רב, איהו זעיר. מי שהוא קטן,
ולמעלה שם בשמיים גדול. משהו פה גדול, שם למעלה בשמיים הוא קטן. מן דיו זער, פה הוא קטן, זער, קטן. ערבית אומרים זער. ארמית זער. מן דיו זער, קטן בעולם הזה. הוא רב. מן דיו רב, יהיו זער. שם הוא קטן. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. אתה יודע איך תשמע את המשפטים האלה? עקב. עקב! מה זה עקב? ענבה, עקב ענבה יראת השם. אתה יודע איך אתה יכול לשמוע את כל מצוות השם? שאתה תהיה ענבה. שאתה תהיה ענוותן, שאתה תהיה אדם שלא מתנשא, לא מתגאה, אני עשיתי, אני. יעלה לך זר ולא פיך. אתה לא צריך לספר על עצמך. אתה צריך לספר על ההצלחות שלך וכמה אתה טוב וכמה אתה מוצלח. סוף את כל השופוני ואת כל השטויות הללו. זה כל זה, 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 זה עבודה זרה. זה הפכת את עצמך לעבודה זרה. אני עושה, אני, כוחי ועוצם ידי, אוי ואבוי. כוחי ועוצם ידי, ראשי תיבות, קוי. אתם יודעים מה זה קוי? זה לא חיה, לא בהמה. זה משהו באמצע, מדרוב לגמרי. זה קוי. לא הכריעו בו חכמים עם חיה עם בהמה הוא. אתה קוי? מה יש לך? מי אני ומה אני? מה חיי? אפר אני בחיי כאן ואחר מרם במיטתי, כך אומרים בתפילה ביום כיפורים, בסוף תפילת 18. אז איך אפשר לבוא רבותיי ולעמוד ולהתגרות, לקחת מהקדוש ברוך הוא את הקרדיט ולעשות כאילו אני עשיתי? כמה זה מציק לכם רבותיי? תראו לעצמכם, בואו ניקח דוגמה. אתה הלכת ועשית איזה פעולה, איזה ארגון של חסד, איזה לא יודע מה, הלכת, דאגת לחתן וקלה, ובאמת מהמסד ועד התפחות, עשית את כל החתונה, אתה דאגת להם לאולם, ואתה ממש הלכת ואספת כספים יום ולילה, שברת את העצמות שלך ודאגת לאולם ולתזמורת ולשבע ברכות, ושיהיה להם כסף לדירה, הכל דאגת להם. זוג חתן וקלה יתומים. המשיא יתום ויתומה, וואו, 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 איזה דבר גדול. המערשה כותב, שאחד השאלות שישאלו את האדם לעתיד לבוא זה עסקת בפריה ורבייה. מה זה עסקת בפריה ורבייה? מה, התחתנת? אומר לא, עסקת בפריה ורבייה. אם עסקת בפריה ורבייה, עסקת בזה להשיא יתום ויתומה, לדאוג להם לכסף? זה נקרא עסקת, לגרום לאחרים להתחתן. הלכת, עשית את זה רבותי, החתונה מתנהלת בצורה הכי יפה, אולם מפואר ובתזמורת מנגנת בשמחה. תראו לעצמך שאחד שבא מהצד שומע אותו, ראית איך ארגנתי פה את הכל? איך אתה מרגיש? בכלל להשתגע עליו, לא? שקרן, רמאי. בכלל לא קשור לעניין, אני עשיתי הכל. רבותיי, תראו לעצמכם, ברור עולם עושה הכל. בא בן אדם אומר, תראו מה עשיתי. לא, איך כאן. מה, משוגע? אתה עשית? זה הכל אני. ראו אתה כי אני, אני הוא. רק אני. אני היחידי בעולם זה אני, אין עוד אחד. ואין אלוהים ממדי. אין עוד אחד. מה, אתה הופך את עצמך לאלוה? אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפא ואין מידי מציל, תדע לך, אני עושה את הכל. אני ממית, יכלתי להמית אותך, לא יכולת לעשות כלום, אני מחיה, אם יש בך חיות זה ממני. איפה אתה לוקח את הכוח הזאת הזאת לבוא ולומר, אני עשיתי, אני בניתי, אני קניתי, פעם באתי למישהו הביתה. אמר לו, בן פורת יוסף איזה בית יפה, מי עשה פה את זה? למי עשה את זה? ואלי, הכל אני. אמרתי לו, איך? הוא שר לי. עשר אצבעות לי יש, כל דבר יודעות אין. אמרתי, יש לך עשר אצבעות, אבל בתוך המוח יש לך חציל. אתה גלגול של כרוב. אמרתי, למה אתה אומר ככה? אמרתי לו, אתה עשית את כל זה? אמרתי, כן, מה, אני לא משקר. אמרתי לו, אתה לא משקר, אתה פשוט מטומטם. אתה יכול לעשות משהו? תגיד לי, אם היית דופק במסמר ופום, היית דופק אחד באצבע, לא דיברתי על משהו יותר חציני מזה. לא חס ושלום, סית עם דיסק וחתך לך את כל היד. לא הלכתי רחוק. ובאצבע בדיוק, אתם יודעים, על הציפורן, אתם מכירים את זה? אתם רואים, אתם מכירים את הכוכבים האלה? הכל שחור. כלום, לא מתים מזה, לא מתים, לא מסוכן, לא אמבולנס, לא כלום. אבל אח שלי, בתוך הראש נהיה לך, מה זה אמבולנס? וו, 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 הכל זז. והאצבע, אתה רואה את הציפורן ככה, וזה כואב. אח שלי, תמשיך לעבוד. זה לעבוד, אחי. אני לא יכול אפילו לשבת, לא לעמוד, לא ללכת. תחזיק אותי שאני לא אפול, יש לי סחרחורת. אח שלי, טמבל, פטיש אחד. תאר לך מה היה קורה, המחסמר היה נכנס לך בתוך היד.
דרך אם היית חותך עם מסורת כל היד. מי מחזיק לך את היד? תמכתי בימין צדקך. מי מחזיק לך את היד? פעם ראו את תלמידים את הרבה שלהם דופק מסמר. לפני שהוא דפק את המסמר הוא עשה. נסים להקשיב. הוא דופק, שאלו אותו רבה. הרב ילמד אותנו, תורה היא ולמד אותנו, צריכים. לא ראינו בשולחן ערוך שיש ברכה על מסמר. ברוך אתה השם כנושא כדישום, תסתובב צבאו לתקוע מסמר בקיר. אולי אם יש, הרב יגיד לנו. זה ברכה כזו. אז מה הרב אמר? אמר, התפללתי לשם שנצליח להכניס מסמר בקיר. על זה גם צריך להתפלל לרב, מה הבעיה להכניס מסמר בקיר? סתם יהיה דופקים. ואם זה ידפוק באצבע, צריך להתפלל לשם שיעזור, שהמסמר ייכנס, אולי האצבע תיכנס לתוך הקיר. אז לא צריך להתפלל, צריך גם זה להתפלל. מי שמתרגל להתפלל על כל דבר, הוא בורח מכוחי ועוצם ידי. אתם יודעים למה? כי אחרי שהתפללת, מה אתה מבין? וואלה, התפללתי, השם עזר לי. לא התפללת, שיחקתי אותה. אבל. לזה קוראים בעברית אבל. תתפלל, תרוויח שני דברים. א', תדבק באמונה. ב', יש לך סייעתא דשמיא. תדע לך בשמיים יאהבו אותך. תדע לך, הקדוש ברוך הוא אוהב את אותה תפילה של כל יהודי שניגש אליו. איי, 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 כל אשר יקרא בשמי ימלט. תזכיר את שמו של הקדוש ברוך הוא. מה שלומך? ברוך השם. איך אתה מרגיש? ברוך השם. אתה בא אליי מחר? השם יעזור, אם ירצה השם. בעזרת השם, אני אבוא. אני בא אליך מחר, אני אצלך. אני אמר לך שמחר אתה אצלו. אולי מחר אתה כבר בבית קברות כבר מהבוקר, אח שלי. מאיפה החלטת? אני בא, אני... תגיד, אתה השתגעת? רבותיי, אני לא יכול לשמוע את זה. אני אומר לך, אותי זה מזעזע. ממש מזעזע אותי לשמוע אנשים, מה נשמע? בסדר. מה זה המילה המטומטמת הזאת? מה זה המילה המטומטמת הזאת? מה זה בסדר? איך אתה מרגיש? מצוין. לא יודע, אותי זה מצמרר. אני לא יודע, אני חושב שצריך את המצמרר. וואלה, נצ'על ערבי. לא שאני בא לסנגר אלה. וואלה, ברוך השם. והוא צריך ללמד אותך לדבר. אתה לא מתבייש? מה זה יהודי אומר השם? בסדר. וואלה, אח שלי מצוין, לא טיפה יותר טוב נשתגע. שומע תשובות של אנשים, פגרים, ממי למדת לדבר, אתה פסיכי, תתבייש לך, אתה יהודי, ברוך השם, איי, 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 רבותי יוסף הצדיק, שם שמיים שגור בפיו, מה שלומך, ברוך השם, מה נשמע, ברוך השם, איך אתה מרגיש, ברוך השם, תשובות של יהודים שעממות, אתה בא אליי, שם יעזור, עזרת השם, אם ירצה השם, סיפרתי לכם פעם איזה בחור אחד, חזר בתשובה, חבר שלו לא חזר בתשובה, נשאר חילוני. אומר לו, אח שלי, חרדי, שחזר בתשובה, קורא לחבר שלו, תגיע אליי. אתה יכול להגיע אצלי 5 דקות? אומר לו, אח שלי, 3 דקות אני אצלך. אומר לו, תגיד לי, בעזרת השם. אומר לו, מה בעזרת השם? בעזרתי. יש לי אופנוע, עולה, אופנוע מגיע, 3 דקות. מה בעזרת השם? אומר לו, טיפש, תגיד בעזרת השם. אני אומר לך, לא בעזרת השם, בסדר? ואני אצלך 3 דקות. אוי, בואי, בואי. אתם יודעים מה קרה? הוא ירד במדרגות. המפתחות שלו, נכון, יש כאלה מדרגות שמסובבים ככה, ויש פיר, פירות נפלו לתוך הפיר. הוא ירד כאן למטה, עכשיו יש חושך, הוא הדליק מצית, מחפש את המפתחות, היה שם דלק, שרף את כולו, דרגת קביעה 3. אמבולנס, הוא בבית חולים, חודשים, ובשיקום חודשים, הוא עוד 3 דקות מגיע אליו. מה שברו, 3 דקות, אתה לא צריך את עזרתי? אני לא איתך. סע! לאן הגעת? אפילו אמבולנס אומר וואו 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 עלק וואו וואו מי אתה טיפש? איך תדבר ככה? אתם יודעים רבותיי, כששמעתם פעם על הטיטניק, ספינת הטיטניק, זו הייתה ספינה הכי גדולה שהייתה בזמנה, לא היום, היום היא כבר קטנה. כשהוציאו אותה, מי שלא יודע היסטוריה, כשהוציאו את הספינה הזאת, אתם יודעים מה הם אמרו? את הספינה הזאת מרוב שהיא משוכללת אפילו אלוקים לא יכול להטביע. יושב בשמיים משחק. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, תעמדו על מטוס, שבו על מטוס למעלה, ותסתכלו בים, תראו את האונייה הגדולה. באיזה גודל היא נראית? איזה גודל האונייה נראית, רבותיי, יחסית לים? כמו אגוז שצף. אתם יודעים איזה גודל הים? וואלה, את זה אלוקים לא מטביע. אמרו, בוא ננסה, לא יודע. הרבה זמן לא התאמנתי. בוא נראה. יושב בשמיים משחק, איזה מטומטם. מה זה? תביאו משהו יותר רציני, נו, בחייכם אתם צריכים לצחוק. תביאו משהו אמיתי. טיפשים, רבותיי, כשבנו את מגדלי התאומים, מי שלא יודע, בנו אותם על טלסקופים, ששום רעידת אדמה לא תפיל אותה. אתם יודעים מה הם אמרו? את המגדל הזה אפילו אלוקים לא יכול להפיל. תקראו על זה. 2 מגדלים, רבותיי, בתוך כמה זמן הם ירדו למטה?
זה לא הגיוני בכלל. אותה כשהמטוסים נכנסו בזה, אף אחד לא האמין שזה הוריד שני בניינים עד למטה. ארו, ארו, עד היסוד בה. אנחנו בנינו, מי יכול? שב בשמיים משחק. מי אתה? מה אתה? מה אתה מבלבל את המוח? אתם חושבים שבנו את מגדל בבל, מישהו ימין שמישהו יכול להוריד אותו? שכו אמר, אתם בניתם? אתם תשברו. אתם תריבו ביניכם, ואתם תשברו את המגדל ואת הראש אחד של השני. כל כך היה. תשבר להם, גם הראש וגם המגדל. אתם מבינים איך זה עובד? מי שמטומטם, יסבול. מי שחכם, ירוויח. איי רבותיי, מי חכם ויבן זאת? איי איי איי, והתבוננו חסדי השם. כשאנחנו נתבונן על חסדי השם, כשאנחנו נתבונן רבותיי במעשה הבריאה, בניסים שנעשים איתנו בכל יום, בניסים שנעשו אותנו מאז שנולדנו עד יומנו האחרון על האדמות, אין ספק שאתה תגיע להכרה מלאה במי שאמר והיה עולם. כל הצרה מתחילה זה ברגע של שטות, ששכחת את השם. אם יסתר איש במסתרים ואני, לא הראינו לאום השם. אם יסתר איש במסתרים ואני, לא! זה הראינו לאום השם. בעולם יפתח ליבנו בתנועו תורתו, שים בליבנו אהבתו ויראתו, וזכה אותנו לענווה, לשפלות, להתבטלות לדרי לבורא יתברך, התבטלות לתדיקי הדור, לגדולי הדור. התבטלות מוחלטת למי שאמר והיה עולם. לא כמו הבגץ, שהוא לא מתבטא לא לבורא ולא לאף אחד. לא כמוהם. אלה רבותיי, אצלהם אין דין ואין דיין. אין אצלהם חוק. מי שאומר שהם אומרים חוק זה צחוק. זה בדיחה. אתם יודעים, אני אסיים בזה. אחד הבדיחות הכי יפות שמעתי בחיים שלי. נכון, היה פסקת ההתגברות. אחר כך מה עשו? עשו בסך הכל אחד מהחוקים, ובקטנה הקטינו אותו, השחיזו אותו, נשאר ממנו כלום. עילת הסבירות. מי שלא יודע מה זה עילת הסבירות, עילת הסבירות, זאת אומרת שהסברה של הסופט היא הכי גדולה, יותר מכל דין, מכל עניין. הוא סובר. מי זה? תנא קמא. והוא החליט. אוקיי. מעניין מאיפה היא קמה, התנא הזאת. ורבותיי, שמעו את הבדיחה הכי יפה לאדמות. הצליחו להעביר את החוק הזה. שמעתם מה קרה? החליטו שהסנהדרין בר מינן, יש סנהדרין בצד הקדושה, יש סנהדרין בסדרה האחרה. 15 שופטי בגץ כמניין יודקה, רבותיי, לפי הספירות, הולכים לשבת ולדון אם לקבל את ההחלטה של הממשלה. אני לא יודע איך להתעלף בצרוק. אתם יודעים, אני בא למשפט היום, השופט פוסק, אני אומר לו, אני אלך הביתה ואני אחשוב אם לפסול את מה שאמרת. אני אבדוק את זה. שמעתם את הבדיחה? זאת אומרת, כאילו יש גוף עליון מעל בית המשפט, אנחנו קבענו, ו-15 שופטים האלה יגידו, לא, עילת הסבירות שלנו אומרת שמה שהסבירות שלהם לא מוסבר, אז אין סבירות בסבירות. אז נהיה התקררות בסבירות ונפלה הסבירות. אותה אנחנו יוצאים באמת משוגעים, אחד ענק, אנשים רבים, עושים הפגנות, משתגעים. בג"ץ אומר, מה אתם משתגעים? אני אפסול את הכל. זוזו, אין עילה ואין סבירות, הכל בסדר, אנחנו ממשיכים לשלוט. זהו. תעשו חוקים, תעשו מה שאתם רוצים, אנחנו פה למעלה, דיקטטורה, זהו. וזה הכי יפה רבותיי מה שחזן אמרו, כל הפוסדים או פוסדים אומרים שאנחנו עושים דיקטטורה, כאילו אלה שמנסים לעשות את העולם נורמלי הם הדיקטטורים. בסדר, אנחנו מכירים את זה. רבותיי, זה הזמן האחרון, אנחנו על הקסקס לפני המשיח. קסקס, זה החיות האחרונה שלהם. זה הגסיסה האחרונה רבותיי של המערכת המטורפת הזאת של הערב רב. עוד רגע יבוא רבותיי משיח וברוח פיו ימית רשע. אחד כזה, ימית רשע. מורח ודאין, מריח את האדם. ולפי הריח הוא דן את האדם, שתבינו על מה מדובר. משיח היא מלא. אני פעם נכנסתי לחנות ירקות, בא אליי אחד עם גופיה, קעקועים כל הגוף, עגיל בלשון, עגיל באוזן, עגיל בגבה, לא יודע אפילו, לא שם עגיל כבר. רציתי להגיד ששים אחד גדול על כל הגוף שכוון לצאת דרך חובת כל השיטות מקחת. הוא ניגש אליי, כבוד הרב! באמא שלך, מתי יבוא המשיח? אמרתי לו, אני במקורך מתפלל שלא יבוא. למה? אמר להם, הוא יראה אותך ככה, אתה מעשה, הוא ישים אותך על האבטיח עם האבל. מה אתה חושב שמשיח יבוא להגיד לך, אוי, אני מכיף. אתה תראו אותה, תתחבא מתחת לשולחן, כשלא יראה אותך. אנשים חושבים, משיח זה חבר שלהם, תגיד, אתה השתגעת. אתה צריך לראות, להתכונן למשיח, לקבל אותו ככה. מה אתה חושב?
שנזכה באמת רבותיי לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.